עכשיו אל תפרבה עושה אל תפרבה. טוב, מה שקרה? כל כך טיפשים שהם עדיין לא עלו שזה אני. טוב, בואו נשלח אותם לריאקטור. גם אני פה באלקטריקל יעשה שיפט לאדום. יש עוד 20 שניות. בצ'יל שלי. ככה. אוי, פאק. כן, הם סיימו את עכשיו, אני צריך לחכות 10 שניות פה במצלמות, שהאדום לא יראה אותי ואז זה בכלל יראה זז. עכשיו אני צריך לרצוח. אני משמיע אותו פה. בבקשה. ביי. הולך לוונט, עושה טק. אומייגאד. מה קורה פה? What the fuck? מה? אני שוקל פשוט... מה? אחי, בא לסגור את המחשב, אני לא יכול. לקח לו 40 שנה עד שהוא סוגר את זה. איזה גרועים, איזה לובי של 10 IQ. אני לא יכול כבר.